זאת היא קייסה, בת של הוויד. בכדי לשרוד מפני חיות טרף, קייסה הפכה לאחת. בת הוויד צד היצורים מהוויד ומתעטפת באור שלהם. ברוכים הבאים לצ'מפיון ספוטלייט של קייסה. לקייסה יש שני כוחות פאסיב. הראשון הוא קאסטיק וונס. כאשר יורה בייסיק אטאק, קייסה מסמנת את האויבים בפלזמה ומקבלת בונוס דמג' בכל מתקפה. אחרי מספיק מתקפות, הפלזמה נקרעת לפיצוץ של נזק שיותר חזק ככל שבר החיים של המטרה נמוך יותר. חברים לקבוצה יכולים לתרום פלזמה בזכות הקפאה של האויב עם קראונד קונטרול, אבל אינם יכולים לגרום לפיצוץ של פלזמה. הפאסיב השני של קייסה הוא Living Weapon. לבוש האור שלה מפתח ליכולת לפי חישוב קבוע לפי רכוש שהיא קונה והשלב בו היא נמצאת. נסביר על ההתפתחות הזו עם כל יכולת בנפרד. הקיו של קייסה הוא Ikepian Rain, שמשחרר נחיל כדורים שפוגעים במטרה הקרובה. פגיעה נוספת באותו אויב או מונסטר תקבל נזק מופחת. מיניונים בעלי בר חיים נמוך יקבלו נזק נוסף. אם אתם נפגשים מול אויב קרוב ולבד, הוא יקבל את כל הנזק. במידה ואתם מפעילים את הסקיל ליד מיניונים, או מספר אויבים, הם יתחלקו בדמג'. אז תבחנו את הסביבה שאתם נמצאים בה לפני שאתם תוקפים. כאשר יש לכם נזק גבוה, Ikepian Rain מתפתח ויורה יותר טילים ועושה יותר נזק. ה-W של קייסה, Void Seeker, יורה קרני אנרגיית Void שעושות נזק, חושפות יריב ומפעילות את הפלזמה על הנפגע. עם הרבה Ability Power, Void Seeker עושה יותר נזק, מפעיל פלזמה נוספת ומחזיר חלקית את הקולדאון. תפציצו אויבים מרחוק עם פוג חזק או שתשחקו מחבואים עם אויב שבורח. האי של קייסה הוא סופר צ'ארג'ר. קייסה טוענת את הנשק, מקבלת מובמנט ספיד אבל מאבדת את היכולת לתקוף. אחרי שסיימה לטעון את הנשק, היא שולפת את האקדחים ומקבלת אטאק ספיד לחמש שניות. כל בייסיק אטאק מוריד לסקיל את הקולדאון. בנוסף, אטאק ספיד יפחית את זמן הטעינה ויחזק את המובמנט ספיד. עם מספיק אטאק ספיד, סופר צ'ארג'ר מתפתח לאי נראות במשך הטעינה. האויבים שיתקפו אתכם יהיו מופתעים. החלק הראשון של הסופר צ'ארג'ר יכול לשמש התחמקות מסכנה, והחלק השני יכול לשמש עבור תקיפה בחזרה. האולטימייט של קייסה הוא קילר אינסטינקט. קייסה עושה דש במהירות אל האזור בו נמצא אויב שמסומן בפלזמה ומיד מקבלת מגן. על אף שהינה במהירות זה עדיין דש, כך שאויבים יכולים להפריע לדש באמצע. לעומת מישהו אחר מהוויד. קייסה יכולה להשתמש באולטימייט להריגה של אויב משוטט. בזכות קומבו עם חבר לקבוצה תוכלו לקפוץ על ADC שמתחבא בבקליין. או לעבור ממקום למקום בתוך שנייה. הקילר אינסטינקט הוא סקיל מגוון, יש לו טווח רחוק, אבל הוא מחויבות גדולה. אין צורך להיות פזיזים איתו. אפשר לומר שברגע שקפצתם למים, תצטרכו גם למצוא דרך לצאת מהם. היכולות וההתפתחויות של קייסה מעניקות לה דרכים רבות להגיע לטים פייט. שיטה אחת היא להסתמך על הסופר צ'ארג'ר, איתו תתקוף את הפרונט ליין ותקבל קבוע רענון של קולדאון, ואז להשתמש בקילר אינסטינקט ולהתנפל כאשר הם בסיסי או למטרת הריגה. רק שימו לב שאתם לא עוזבים את הקבוצה שלכם והולכים אחד נגד חמישה. לחילופין תוכלו לזרוק את הוויד סיקר לקליעה באויב או במישהו שעומד בסיסי כדי לקפוץ על היריב ולהרוג את הקורבן הסקווישי. שימו לב מתי חבר לקבוצה שלכם בקרב ותזרקו סטאק אחרון של פלזמה להריגה בטוחה. אחרי הכל, KS הן אותיות של קייסה. תודה שצפיתם, עד כאן צ'מפיון ספוטלייט של קייסה.